ועכשיו אנחנו לומדים, כפי שאמרתי אתמול, את סוגיית נותן טעם בר נותן טעם. אני רוצה בעזרת השם לחלק את דבריי לשני חלקים. אני רוצה שנדבר כמה מילים, כי זה ממש נחוץ להבנת הסוגיה על ההלכה למעשה בסוגיה הזאת, אבל בהמשך הדברים אני רוצה שניגע גם בלומדס של הסוגיה הזאת, כי גם הוא חשוב ומעניין בפני עצמו. אז אנחנו מגמרא בדף קי"א עמוד ב' והנקודותיים בשורות הרחבות. איתמר, דגים שעלו בקערה, רב אמר אסור לאוכלן בקותח, ושמואל אמר מותר לאוכלן בקותח. דגים שעלו בקערה, פירושו של דבר דגים שבאו במגע כלשהו עם בשר. עכשיו דגים הם לא בשרים, האם מותר לאכול דגים עם חלב? אז רבים מבני עדות המזרח נוהגים שלא לאכול דגים עם חלב, שזה טעמים על פי סוד וקבלה, למה לא טוב לאכול דגים עם חלב, אבל ודאי שמעיקר ההלכה אין שום בעיה לאכול דגים עם חלב. אלא שכאן יש לנו בעיה, יש לנו מה שנקרא דגים בשרים. הדג עצמו נהיה בשרי, ולכן נחלקו רב ושמואל האם מותר לאכול אותו עם כותח, האם מותר לאכול אותו עם תבשיל חלבי חם. דגים שעלו בקערה, רב אמר אסור לאוכלן בקותח, ושמואל אמר מותר לאוכלן בקותח. רב אמר אסור נותן טעמו, כלומר סוף סוף יש בתוך הדגים טעם של בשר, וממילא אם תאכל אותו עם חלב נמצא שאתה אוכל בשר בחלב, ושמואל אמר מותר כי נותן טעם בר נותן טעמו. כלומר אין כאן נתינה טעם ישירה, אלא רק נותן טעם בנו בר נותן טעם. והמחלוקת הגדולה שיש להלכה סביב ההלכה הזאת של נת בר נת, סביב ההלכה שנותן טעם בר נותן טעם, קשורה לפירוש של מילה אחת בלבד בסוגיה, וזו המילה עלו. מה פשר המילה עלו? מה זה אומר דגים שעלו בקערה? ושתי מחלוקות גדולות בדבר שסביבן סובב כל הדיון שבסוגיה. רוב הראשונים מסבירים שהמילה עלו פירושה נתבשלו, כלומר יש לי סיר, בישלתי בו בשר, הוצאתי את כל הבשר החוצה, כלומר הדגים לא התבשלו עם הבשר ביחד. הוצאתי את כל הבשר החוצה, ואז באותו סיר עצמו בישלתי דגים. אלה דגים שעלו בקערה, כלומר מתבשלו בסיר בשרי. ועל זה נחלקו רב ושמואל, האם דגים שהתבשלו בסיר בשרי, מותר לאכול אותם עם חלב, כן או לא. זו הבנה אחת בין הראשונים. אבל בעלי התוספות לא קיבלו את הפירוש הזה. ואמרו, אם הגמרא הייתה רוצה לומר שהדגים נתבשלו בסיר בשרי, אז הגמרא הייתה אומרת, דגים ש... נתבשלו בקערה, מה פשר המילה עלו? ולכן אומרים תוספות, הדגים לא נתבשלו בסיר של בשר. אילו הדגים היו נתבשלים בסיר של בשר, ודאי גם שמואל היה מודה שאסור לאכול אותם בקותח. מה פתאום? אלה דגים בשריים, כי אומנם לא בושלו יחד עם הבשר, אבל להיות שהסיר הוא סיר בשרי, שבישלתי בו זה עתה בשר, וכל הסיר הזה בלוע מטעם של בשר, אזי ברור שהדגים הם בשריים. ברור שאסור לאכול אותם בקותח. ושמואל לא היה חולק על זה. מה זה דגים שעלו בקערה? דגים שעלו בקערה, הכוונה שהם לא ממש היו בתוך הסיר, ואז יש כאן ניסוחים שונים בין ראשוני אשכנז, אז איפה הדגים כן היו? יש שאומרים שהדגים הונחו רותחים בתוך סיר של בשר. כלומר, הכנתי את הדג נניח בתנור, הוצאתי אותו, הוא רותח, ואז שמתי אותו בתוך סיר של בשר. אז הדג עצמו רותח, אבל לא בישלתי אותו עם מים בתוך הסיר. אז זה פירוש אחד. פירוש אחר שהם היו על דופן הסיר מלמעלה, אבל לא ממש התבשלו בתוכו. אבל זו כאמור מחלוקת אחת, מה פשר המילה עלו? האם הכוונה שנתבשלו ממש, או שהיו רק באיזשהו מקום אגבי? זו מחלוקת אחת בין הראשונים. המחלוקת השנייה קשורה גם היא למילה עלו, ולא לפירוש שלה, אלא, וזה צריך להחזיר אותנו לשיעורי לשון שלמדנו פעם מזמן, וזה, הייתי אומר, להטיה הדקדוקית של המילה עלו. כלומר, מה זה אומר עלו? עלו זה לשון בדיעבד. כלומר, רב ושמואל לא נחלקו האם מותר להעלות דגים בקערה לצורך ארוחה חלבית. כי זה כנראה פשוט גם לרב ושמואל שאסור. רב ושמואל נחלקו, מה קורה אם הדגים כבר עלו בקערה, בדיעבד. אני התכוונתי את הדגים לארוחה החלבית לבשל בסיר פרווה, או לבשל בסיר חלבי, אבל התבלבלתי, בטעות. בישלתי אותם בסיר בשרי, הדגים עלו כבר בקערה. שם נשאלת השאלה, האם מותר לאוכלם בקותח או לא. בסדר? ולכן, וגם זה כשלעצמו, כמו שאמרתי, דיון גדול בין הראשונים, האם כל הדיקדוק הזה שאמרתי עכשיו הוא נכון? דהיינו שכל הסוגיה מדברת רק על דין בדיעבד, אם כבר נתבשלו דגים בקערה, או שזה דיקדוקי עניות מה שאמרתי. הכוונה דגים שאפשר לבשל אותם בקערה, כי לדעת שמואל נותן טעם, בר נותן טעם, הבשר נתן טעם בסיר, הסיר
נתן טעם בדגים, ולכל אורך הדרך הזאת אין לי פה במערכת שום חלב. לא נתקלתי בשום חלב. כלומר, מתי יהיה המפגש בין הבשר לכאורה לחלב? כאשר הבשר כבר עבר שתי תחנות. כלומר, הבשר עבר לסיר, מהסיר הוא עבר לדגים, ועדיין לא נפגש עם חלב. ורק עכשיו הבשר הטעם הבשר שבדגים ייפגש עם החלב. זה נת ברנת שלדעת שמואל הוא מותר. כאמור, אם נדקדק במילה עלו, הכוונה שמותר רק בדיעבד. אם לא נדקדק בה, הכוונה שמותר לכתחילה. וכאמור, המחלוקת היא גם האם זה בבישול ממש, או רק כאשר הם עלו מלמעלה על הקערה. להלכה, השולחן ערוך פוסק להקל במחלוקת הראשונה. כלומר, שהסוגיה שלנו מדברת לאו דווקא על עלו בקערה, כלומר, מאיזשהו משהו מלמעלה, אלא גם אם נתבשלו ממש. זה לגבי המחלוקת הראשונה. לגבי המחלוקת השנייה, קיימת מחלוקת מאוד מאוד גדולה בין הפוסקים האחרונים. כאשר אומרים למשל על מרן הרב עובדיה שהיה פוסק מאוד מקל, זו באמת דוגמה לאחת הקולות המאוד מאוד גדולות של הרב עובדיה, שרבים רבים לפניו לא קיבלו את הקולה הזאת, אבל הוא קיבל את הקולה הזאת בעל כורחו. הוא הבין שלדעת השולחן ערוך אין שום חלוקה בין לכתחילה לבין בדיעבד. כלומר, לדעת הרב עובדיה, בואו נדבר על דוגמה מעשית. אני מכין חביתה ואני רוצה לאכול אותה עם גבינה. אין שום בעיה לקחת מחוות בשרית, שאני יודע שהמחוות היא בשרית, בת יומה, שזה עתה תיגנתי בשניצלים, כרגע אין בשניצל, היא נקייה. אני מתגן בחביתה ואוכל את החביתה לכתחילה עם גבינה. אין שום בעיה. כך הבין הרב עובדיה את דעת השולחן ערוך. זה מצחיק להגיד מחלוקת הרב עובדיה והשך, אבל הרב עובדיה בעצם מוכיח שיש הרבה שחלקו על השך, אבל השך הוא מרא דשמיא שלא הבין ככה את השולחן ערוך. והשך אמר, מה פתאום, השולחן ערוך לא העלה בדעתו להקל בדבר כזה. כל מה שהשולחן ערוך אמר זה עלו, בדיעבד. כלומר, לכתחילה ודאי שאסור לתגן חביתה לארוחה חלבית במחוות שהיא בשרית. אלא שבדיעבד, אם התבלבלת ותיגנת, אז מותר לאכול את זה עם חלב. זו דעת השולחן ערוך לפי השך, כאשר הרמ"א, מנהג אשכנזי, מחמיר בזה. מנהג אשכנזים אומר שאפשר להקל בדיעבד רק בין נתערבבו. כלומר, אם טיגנתי כבר את החביתה, אסור לערבב אותה עם גבינה, אבל אם ערבבתי אותה עם גבינה, מותר באכילה. למה? כי זה נת ברנת. עוד פעם, השניצל נתן טעם למחוות, המחוות נתן טעם לחביתה, ורק אחר כך אני ערבבתי את החביתה עם גבינה, וממילא הדבר הזה לא נאסר. אז אלה הם כן פרטי ההלכה בסוגיית נת ברנת. מי שתפס, תפס, מי שלא, מוזמן לעיין בגוף הדברים בשולחן ערוך, סימן צדיוו, ולראות את הדברים ממקורם. לאט לאט ובצורה מסודרת. אומרת הגמרא, והדה רב, כלומר זה שרב מחמיר בנת ברנת ואומר שזה אסור, לאו בפירוש איתמר, אלא מכלל האיתמר. דה רב, איקלה לבי רב שימי ברכיה בר ברי, חש בעיניו, היה לו כאב עיניים. עבדו לי שייפה בצע, הצע זה סוג של קערה, ובשלו לאיזושהי תרופה. בשלו לרב בקערה איזושהי תרופה ושמו לו על העיניים. בתר הכי, רמו לי בישולה בגבה, אחר כך באו להכין ארוחת צהריים, באיזה סיר בשלו את ארוחת צהריים? בסיר שבישלו לו את התרופה לעיניים. טעם לי, טעם עד שייפה, רב טעם מהאוכל של ארוחת צהריים, ואמר, איך, יש לזה טעם של תרופה. אמר, יאיב טעם, הכולי היי. כלומר, זה בדיוק מה שקורה כאן. אני בישלתי את התרופה בתוך הסיר, כלומר, התרופה נתנה טעם לסיר. אחר כך הסיר נתן טעם למה שבישלתי לארוחת צהריים. מכאן, שגם בנת ברנת הטעם הוא מאוד חזק, ומרגישים אותו. ומזה הבנו שרב אכן החמיר בנת ברנת. כלומר, אם זה לא מקרה של תרופה, אלא מקרה שבישלתי בשר בסיר, ואחר כך בישלתי בו ירקות, הירקות האלה הם בשרים, יש בהם טעם של בשר, ולכן אסור לאכול אותם בקוטח, אסור לאכול אותם עם חלב, כך הייתה דעתו של רב. דוחה הגמרא ואומרת ולא, אבל באמת היות שרב לא הביע את דעתו ההלכתית, אלא רק למדנו את זה מהסיפור על התרופה לארוחת צהריים, ולא היא, שנה הטעם, דנפיש מררת פי. כלומר, בדרך כלל בשר לא ייתן טעם בירקות. בסדר? אם בישלתי בשר וירקות ביחד, בירקות יהיה טעם בשר. אבל אם בישלתי ירקות בסיר בשרי, לא יהיה בהם טעם בשר. רק התרופה היא, שהייתה מאוד מאוד מרה, הטעם של העבר למה שרב בישלו לו לארוחת צהריים. אבל בדרך כלל, זה לא אמור לקרות. ובאמת, נחלקו תלמידיו של רב כיצד לנהוג. רבי אלעזר, הווה קיים קמי דמר שמואל, הייתו לקמי דגים שעלו בקערה וכאכיל בקוטח, יאיב לי ולא אכל. כלומר, שמואל לשיטתו נתן לו דגים שבושלו בסיר בשרי עם גבינה, עם קוטח, והוא סרב לאכול. נוזף בו שמואל ואומר, אמר לי לרבך יאיב לי ואכל, ואת לא אכלת? מי היה רבו של רבי אלעזר? רב. כלומר, שמואל נוזף ברבי אלעזר ואומר, למה אתה לא אוכל את זה? אפילו רב, רבך היה אוכל את זה.
רבי לזר מאוד נבוך, למה? כי לפני רגע אמרנו ש... שרב עושה, רב לא מתיר לאכול את הדגים האלה בקוטח. אתה לקמד רב, רבי לזר רץ מהר לרב, אמר לי, הדר מימר משמעתי, כבוד הרב, האם שינית את דעתך? האם מותר לאכול בקוטח? הדר מימר משמעתי, אז רב שואל אותו, לא, לא שיניתי את הדעתי, למה אתה חושב ככה? כי שמואל אמר לי שהוא נתן לך לאכול ואכלת. מגיב רב בתשובה מופלאה, שהראשונים פה מאוד התקשו בה, אמר לי, חס לי לזרעה דאבא בר אבא, דליספה לי מידי ולא סבירה לי. כלומר, לא היו דברים מעולם וזה גם לא ייתכן. שמואל יודע שיש בינינו מחלוקות. אחת המחלוקות בינינו היא בדין עד ברנת, שהוא חושב שדגים שבושלו בסיר בשרים מותר לאכול עם חלב, ואני חושב שאסור. לא יעלה על הדעת שכשאני התארחתי בביתו של אבא בר אבא, כך רב מכנה את שמואל, לא יעלה על הדעת שכאשר אני התארחתי בבית שלו, הוא נתן לי לאכול משהו לא כשר. או לא מדויק, לא כשר, משהו שאני סבור שהוא אסור באכילה. למה הראשונים פה כל כך נתקשו? מה מאוד קשה בסיפור פה? לא. מעבר לזה, הוא אמר שאסור, ושמואל סיפר שאני בעצמי נתתי לו לאכול. איך אומרים אצלנו? אחד משניהם משקר. כאילו, או ששמואל לא נתן לו לאכול, אבל זה לא מסתדר. שמואל מספר, אני נתתי לרב דגים בקוטח והוא אכל. רב אומר, לא יעלה על הדעת, חס לי לאבא ברבא, ובכם לא יעשה דבר כזה. אז לא הבנתי, אז אם רב כל כך משוכנע ששמואל מעולם לא עשה דבר כזה, אז מה שמואל סיפר לרבי אלעזר, מחר לו לוקשים? סיפר לו סיפור שלא היה ולא נברא? אומר הריטב"א, ואם תאמר, ואיך אמר שמואל לרבך יהיב נווה אכל? כלומר, אז איך שמואל אמר דבר כזה? הרב טוען שלא היו דברים מעולם. יש לומר, כי מגזם היה דבריו. כלומר, באמת, שמואל לא שקרן, חלילה. שמואל קצת הגזים, הוא כאילו רצה ללחוץ על רבי אלעזר ולהגיד לו שהוא צריך לאכול, ולכן הוא באמת סיפר סיפור מוגזם, אבל באמת זה לא היה. כלומר שאילו הייתי נותן לרב, כן היה אוכל, כלומר שיקפחנו בדברים עד שיוכל. ומורי הרב פרש, דרבך דקאמר לי, לאו משום רב כאמר, אלא משום חד מדרבנן אחריני. טוב, אז תירוץ רבו של הריטב"א הוא באמת תירוץ הדחוק, להגיד, לא התכוונתי שנתתי לרב. כוונתי שלאחד הרבונים פעם נתתי, כן, רב זה תמיד מבלבל, כי קוראים לו רב, אפשר לקרוא לו גם הרב, וכאילו שמואל עשה פה איזה משחק מילים. או לפי הפירוש הראשון, ששמואל קצת הגזים בדבריו. יש פה בין האחרונים שאומרים, מה ששמואל התכוון לומר, זה שאם רב היה מגיע לפה עכשיו, הייתי לומד איתו חולין קוף יהודה א', היינו מתווכחים בסוגיית נת ברנת, ואני מבטיח לך שהייתי משכנע אותו. שבסוף רב היה חוזר בו ואומר שנת ברנת באמת מותר. טוב, באמת סיפור מופלא. והנה כאמור תלמידיו של רב אכן נחלקו בדבר הזה. רב הונא ורב חייא בר אשי הוו יד ואחד בהי גיסא דמברא דסורא ואחד בהי גיסא דמברא דסורא, היו יושבים על שתי גדות הנהר, לא כל כך רחוק, יכולים לדבר ביניהם. למר אייטולי דגים שעלו בקערה ואכל בקוטח, למר אייטולי תאנים וענבים בתוך הסעודה ואכל ולא בריך עליהם. מר אמר ללחברי, יתמה, עבד רבך אחי, איך אתה מתנהג? מה, אתה לא מכיר את שיטותיו של רב בהלכה? אתה לא מקבל את מנהגי רב? ומר אמר ללחברי, ית מעבד רבך אחי, ומר אמר לי לחברי, ית מעבד רבך אחי. כלומר, כל אחד מהם מאשים את חברו שלא נוהג מנהגי רב. מר אמר לי לחברי, אנא כשמואל סבירה לי. נכון, רב באמת אסר לאכול דגים בקוטח, אבל עיקר ההלכה כדעת שמואל, שמותר. ומר אמר לי לחברי, אנא כרבי חייא סבירה לי. זה שאכל את הפירות בתוך הסעודה ולא ברך עליהם סובר כרבי חייא, דתני רבי חייא, פת פותר את כל מיני מאכל, ויין פותר כל מיני משקים. ורב באמת סבר, כמו שאנחנו פוסקים להלכה, שמי שאוכל פירות בתוך הסעודה צריך לברך עליהם, כי פירות זה לא דבר שדרך ללפת בו את הפת, אבל הוא נקט, כדעת רבי חייא, שכל דבר שאוכלים באמצע הסעודה, לא צריך לברך עליו. אמר חזקיה משום אביי הלכתה, דגים שעלו בקערה, מותר לאוכלן בקוטח, כמו שאמרנו, הלכה כדעת שמואל, שמותר לאוכלן בקוטח, בכפוף על המחלוקות שאמרנו מקודם, האם הם נתבשלו ממש או רק מלמעלה, והאם עלו הכוונה בדיעבד או אפילו לכתחילה. ולגבי הסוגיה שראינו אתמול, צנון שחתכו בסכין שחתך בבשר, אסור לאוכלו בקוטח, מן הטעמים שדיברנו אתמול, שיש גם חיתוך בסכין וגם הצנון הוא דבר חריף, ולכן הצנון בולע טעם בשר. ולכן צנון שחתכו בסכין שחתך בבשר, אסור לאוכלו בקוטח, והנה מילי צנון דאגב חורפי בלע, בגלל שהוא מאוד חריף הוא בולע את הטעם, אבל קישוש אנחנו מכירים, גריר לוי פסקי ואכיל. כלומר, הקישוש לא בולע את טעם הסכין.
ולכן תחתוך איזה חתיכה קטנה מהסכין, כלומר, מהקישור, סליחה, אותה חתיכה שנגעה בסכין, תזרוק אותה, כאילו שמה הסכין היה מלוכלך או משהו כזה. אבל מעבר לזה, לא צריך לזרוק, לא, אתה לא אומר שכל הקישור בלה טעם, אבל קישור גר לבי פסקי ואכיל, קילחי דליפתא שרי, בסדר? קלחי הלפת הם לא מוגדרים כדבר חריף, ולכן הם לא אסורים. קלחי הסלק כן מוגדרים כדבר חריף, ויפתח בו דליפתא, כלומר, אם חתך סלק עם לפת ביחד, שפיר דמי. למה? בגלל ששוב, כל הכוח של הסכין להבליע טעם, זה רק כשאתה חותך דבר חריף. אם אתה חותך דבר חריף עם דבר שאינו חריף ביחד, אז בעצם אין כאן חריפות משמעותית, וממילא לא יכול להיות מעבר של טעם. התוספות פה מזכירים, תוספות הקטן, דף קוף בית עמוד א', מזכירים שיש עוד דברים שאנחנו נוקטים להלכה שהם חריפים, שום, בצל, ועוד כהנה וכהנה, דברים שאנחנו נוקטים שהם חריפים, והתוספות שולחים אותנו לאות הסוגיה בעבודה זרה שהזכרתי אתמול, שאומרת שבדבר חריף, מעבר לחומרה שהוא בולע גם בלי מקור חום, כלומר שעצם החיתוך מבליע טעם, מעבר לזה יש חומרה נוספת בדיני דבר חריף, וזה שגם אם הסכין אינה בת יומה, כלומר גם אם חתכתי בבשר רותח לפני הרבה ימים, עדיין כוח הדבר החריף שהוא משבח את הטעם. ולכן אף על פי שלכאורה הטעם פגום, כי כבר עבר יותר מיום, עבר יותר מיממה, מאז שהשתמשתי בסכין, אף על פי כן הכל אסור, זו הסוגיה בעבודה זרה, והיא משלימה את דיני דבר חריף. אם כן, למסקנת הסוגיה, אכן, למסקנת הסוגיה, ההלכה כדעת שמואל, שדגים שעלו בקערה, מותר לאוכלן בקותח, כי אנחנו מקלים בדיני נת ברנת. אז אני רוצה ממש בשתי דקות לומר משהו, כי אני חושב שעניין נת ברנת הוא עניין מאוד מאוד עקרוני בלכות בשר בחלב, ואת ההמשך כבר נראה מחר. מדוע סבור שמואל שנת ברנת מותר? יש גישה אחת בין הראשונים, שאומרת, אין כאן טעם. מאיפה הראשונים מגיעים לגישה הזאת? כי רב שהחמיר בנת ברנת, מה הייתה סברתו? או מדוע רב החמיר בנת ברנת? כי הוא אמר, טעמתי ויש טעם. בישלו לו את התרופה בכלי, הוציאו את התרופה, אחר כך בישלו לו ארוחת צהריים בכלי, והוא אמר, בארוחת צהריים הזאת יש טעם. יש טעם תרופה. אז זה רב. שמואל שחולק עליו, מה הוא סובר? שאין טעם. כלומר שהטעם נעלם. אם מישהו יאכל את הדגים האלה שבושלו בסיר הבשרי, הוא לא ירגיש טעם של בשר. אין טעם. זו גישה אחת בין הראשונים. אבל הגישה הזאת היא גישה מאוד מאוד קשה, ובאמת יש כאן מהלך עקרוני, כמו שאמרתי, בהלכות בשר בחלב, שמסביר את עניין נת ברנת באופן שונה לגמרי. וזה, זה לא נכון לומר שבכלל בכלל בכלל אין טעם של בשר בדגים. זו לא הנקודה. יש טעם מסוים, נותר טעם מסוים של בשר בדגים. אלא שלדעת שמואל וגם להלכה מותר לאכול את הדגים האלה עם חלב, כי כדי לייצר איסור בשר בחלב צריך טעם משמעותי. לא כל טעם ייצר איסור בשר בחלב. יש איזשהו טעם ברקע של בשר שבלוע בדגים האלה. אבל כדי לאסור בשר בחלב הם צריכים לא תבשל גדי בחלב עמו, הם צריכים להתחבר, הם צריכים להתמזג ביחד. וזה לא קורה אם נותן טעם בר נותן טעם. זה לא קורה אם טעם קלוש. אני חושב שהסברה שאמרתי היא קצת מופשטת, אבל בואו אני אזכיר לכם שתי נפקמינות מרכזיות, ואז תוכלו להבין אותם הרבה יותר. אומר הרשב"א, ובעקבותיו שאר הראשונים, פשוט הרשב"א חלק א' סימן תף קוף תת זין, שהדין של נת ברנת הוא דין ייחודי לבשר בחלב. כלומר, אם לקחתי סיר ובישלתי בו נבלה, בסדר? הוצאתי את הנבלה מהסיר, בישלתי בסיר ירקות. האם עכשיו יש טעם נבלה בירקות או אין טעם נבלה בירקות? לכאורה זה נת ברנת. אומר הרשב"א, ודאי שהירקות אסורים באיסור נבלה. אבל הלכה כדעת שמואל שנת ברנת מותר. אומר הרשב"א, כל מה שאמר שמואל נת ברנת מותר זה רק בבשר בחלב. אני קורא. דלא אמרו נותן טעם בר נותן טעם, אלא בדבר שהוא עובר לשני טעמים עד שלא יבוא איסור. כלומר, יש טעם בשר, אבל טעם בשר זה לא דבר אסור באכילה. אבל מה שקיבל טעם מן האיסור, כלומר, אם נגיח בישלתי נבלה בסיר, אפילו אתה מרבה בו כמה טעמים. נת ברנת ברנת ברנת. לעולם הוא אסור. דה איסור שבו להיכן הלך. טוב, אבל מה זאת אומרת איסור שבו להיכן הלך? לפי הגישה הראשונה שאומרת אין טעם, האיסור הלך כי כבר אין טעם. ולכן הרשב"א מסביר, ועיקר טעמו של דבר זה, שאמרו בנותן טעם בא בנותן טעם בבשר בחלב, היינו לפי שכל, לפי שכל בלה היתר שנחלש ונקלש, עד שאין בו אלא נותן טעם בר נותן טעם, אינו ראוי לחול עליו שם איסור. שהבשר שנתבשל בכלי,
ואחר כך נתבשלו דגים באותו כלי וקיבלו הדגים טעם מן הקדרה, כבר נקלש טעם הבשר כל כך שאין ראוי לחול עליו שם בשר בחלב כשאוכלו בקותח. כלומר, זה לא שאין בכלל טעם בשר, אבל אין טעם ברף המספיק לייצר איסור בשר בחלב. כי איסור בשר בחלב קשור לחיבור שביניהם, לאימות שבין טעם הבשר וטעם החלב. ולכן נת בר נת זו הלכה מיוחדת בהלכות בשר בחלב. יש טעם, יש טעם בשרי מסוים בדגים, אבל הטעם הזה לא מייצר איסור בשר בחלב. אז זו נפקא מינה אחת לגישה הזאת שאומרת נת בר נת קיים רק בבשר בחלב, הוא לא קיים באיסור. אם בישלתי נבלה בסיר לא יהיה שייך דין נת בר נת, ואפילו כמה טעמים תמיד הם יהיו אסורים. זו נפקא מינה אחת. נפקא מינה שנייה שהעריכו בה הרבה אחרונים היא, לכאורה יש כאן מה שנקרא ביטול איסור לכתחילה. כלומר, יש לי סיר בשרי, בישלתי בו דגים, בדגים האלה יש טעם של בשר? לכאורה כן, רק אתה אומר שאת הדגים האלה מותר לבשל עם כותח, או מותר לערבב עם כותח, כי זה כבר יהיה נת בר נת, ואין בזה איסור של בשר בחלב. מקשים כמה וכמה מן האחרונים, אבל לכאורה זה ביטול איסור לכתחילה. הרי כרגע יש כאן בשר, ואתה כאילו מערבב בשר עם חלב. כותב רב עקיבא איגר, פשוט רבי עקיבא איגר סימן רש זין, יש לומר בבשר בחלב ביש שישים, לאו מדין ביטול הוא. כלומר, אם טיפת חלב נפלה לתוך סיר ויבטלה בשישים, אז אין כאן דין של ביטול בשישים. אילו היה נופל חתיכת איסור, והיה פי שישים כנגדה, זה ביטול בשישים. ההיתר מבטל את האיסור. אבל אם נפלה טיפת חלב, זה לא ביטול בשישים, אלא שאין כאן בכלל תנאים ליצירת האיסור, כמו שהסברנו מקודם. שוב, בשר בחלב זוקק, טעם בשר וטעם חלב שהתערבבו ביחד, שהתמזגו, שהתאחדו. אומר רבי ואיגר, כיוון דכל אחד בפני עצמו מותר, והאיסור על ידי חיבורן, לא שייך עניין ביטול, זה לא שהטיפה הזאת בטלה בשישים, אלא היא מראש לא יכולה לייצר איסור. וכיוון שכן, לכאורה לא שייך בבשר בחלב בכלל, הידין עדיין מבטלים איסור לכתחילה. דהה לא מדין ביטולו, אלא דשלא בדרך נתינת טעם, מעיקר עליו שם בשר בחלב חל עליו. כלומר, אותו ביטוי של הרשב"א, שהטעם פה הוא כזה קלוש, שלא יכול לחול בו איסור בשר בחלב, אומר רבי עקיבא איגר, זה הסיבה לכך שאין כאן בעיה של ביטול איסור לכתחילה. בגלל שבעצם לא בשלו התנאים כדי לייצר כאן איסור. ולכן, ובזה אנחנו מסיימים, דין נת בר נת, מעבר לזה שהוא הלכה מאוד מעשית, הוא גם הלכה מאוד עקרונית בהבנת איסור בשר בחלב. בהבנת הדגש המיוחד הזה שדרך בישול אסרה תורה, כמו שאומר כאן רבי עקיבא איגר בקטע שלא קראתי מקודם. דרך בישול אסרה תורה. מה זה דרך בישול? לערבב אותם ביחד, לחבר אותם חזק ביחד. ובשביל זה אתה צריך שני טעמים רציניים. וכשזה לא קיים, ממילא אין סיבה לאסור בנת בר נת, כפי שאומר שמואל וכפי שנפסק להלכה. אז עד כאן לערב.